לצדך יושבת חני הורוביץ, יושבת ראש ובעלים של קבוצת הורוביץ, והיא מביאה לנו כל מיני טיפים איך אנחנו יכולים, האזרחים הפשוטים, לעשות איזשהו שקל על הנדל"ן שיש לנו או אין לנו. אהלן חני, מה העניינים? בוקר טוב, מה נשמע? בוקר מעולה. פעם שעברה דיברנו על, תזכירי לי, עומד לי על קצה העונה הקדמית. איך לעשות כסף מהבית שאתם גרים בו? למשכן אותו ולרכוש דירה קטנה ולעשות עליה את זה, והיום עניין אחר. נכון, פנו אליי אנשים, אמרו לי, אוקיי, הבית שלנו לא מאוד עלה, אנחנו גרים בבניין ישן, מה עלינו לעשות? אמרתי, בדקתם את הפוטנציאל הסמוי בבית שלכם? תסתכלו עליי, פוטנציאל סמוי בבניין? כן. כשאתם גרים בבית ישן, שהוא נבנה בשנות ה-80, יכול מאוד להיות שזכויות הבנייה לא נוצלו עד תום. ובעצם יש לכם אפשרות ללכת למחלקת עירייה, למחלקת הרישוי בוועדה, ברשות המקומית, ולבדוק מה הזכויות שנוצלו. זה נשמע מאוד מסובך, זה לא. כמובן שבמידה ויש זכויות נוספות, אז צריך לעבור סוג של תהליך של היתר ורישוי. זה לא מאוד מסובך, אבל נוצר מצב בו משפחה מחליטה לעבור דירה, כי חסר להם חדר. ובעצם יכול מאוד להיות שאם הם היו בודקים בעירייה... לגובה או לרוחב אפשר להתרחב. כן, אפשר להתרחב. וקורה הרבה פעמים שאנשים גרים בבתים שיש להם גגות רעפים, ויש אפשרות לגשת לרשות המקומית ולקבל רישוי. מחסן שאפשר לפעמים במקרים מסוימים להצמיד לבית. זאת אומרת, ישנם הרבה מאוד אנשים שגרים בבתים ומוכרים אותם, ולפעמים הם באים אליי לאחר מעשה והם אומרים לי, מכרנו ב-X כסף, ואני אומרת להם, בדקתם אם אולי היו זכויות נוספות בגג, הרבה פעמים אפשר להוסיף חדר על הגג, אז הם אומרים, תראי, היינו צריכים להיכנס להוצאות ולבנייה, ואני אומרת להם, רגע, בכמה מכרתם דירת גג של 3 חדרים? אומרים לי, ב-900,000 שקל, וכמה קניתם? ב1,800,000. הייתם יכולים לשפץ ב-200,000-300,000 שקל, ב1,200,000, כמעט לא לקחת משכנתה, ולקבל את אותו ספייס. אז נכון, זה עדיין בניין שהוא ישן, אבל יש היום הרבה בניינים. וכמה אני מעלה את ערכה, נגיד, של דירת 3 חדרים שאני מוסיף לה חדר על הגג ועולה לי 200,000 שקל, ובתל אביב יותר, כי רק הרישוי נדמה לי עולה 200,000 שקל? בתל אביב גם יותר עולה לך ערך הדירה כשאתה מרחיב אותה. אם עולה יותר ברישוי, תאמין שגם עולה יותר, שזה גם שווה יותר. הרבה מאוד פעמים זה מאות אלפי שקלים. שוב, מאוד תלוי במיקום, מאוד תלוי בסוג של הבניין. כדאי מאוד לדבר נקודתית לכל בניין, אבל מאוד מאוד חשוב, ותמיד אני אומרת את זה לכל הרוכשים שלנו ולכל האנשים שפונים אליי ושואלים אותי, תבדקו, תלמדו, אל תתייעצו, אל תקבלו החלטה באופן אנחנו מתייחסים לנדל"ן שלנו כמו ששיחה קודמת שהיא עלה פה קודם, כמו על ביטוחי הבריאות שלנו. אנחנו פשוט מסרבים להתעמק בזה, ערימות של כסף, אנחנו מפסידים, העיקר לא להיכנס לזה. ככה זה אנשים עם הפרעות קשב. נוער וילוז', תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לך. אנחנו...